ברשות הרבנים, בבקשה הגמרא, מה אתה אומר? אם תספור על האצבעות שלך לא תגמור. לא צריך את האצבעות של הרגליים, רק של הידיים. איך אתה אומר מחול ירבון? אומרת הגמרא, זה אמת. הם מעטים, אבל מעשיהם של צדיקים מחול ירבון. במעשה הצדיקים יש שני סוגים מעשים. יש מעשה של צדיק שהוא קשור עם עצמו כל החיים, אפילו לומד תורה כל החיים, לא מפסיק, מקיים את כל המצוות. אחרי הכל אפשר למנות את מצוותיו. אבל יש צדיקים שמעשיהם מרובים, בפרט הצדיקים שעושים דבר שיש בו פירות וברי פירות, פירי פירי פירות. הגמרא אומרת, כששאול בסוף ימיו היה לו איזה מלחמה ולא ידע את מי לשאול, כי הוא הרג את כל עוף הכהנים וגם את כל בעלי עובות הרג, ושמואל שהמליך אותו גם כן נפטר. לא ידע את מי לשאול, מה יעשה עם המלחמה. אמרו לו שיש בעלת אוב אחת שנשארה, שהוא לא הכיר, והשאיר אותה חיה. אם הוא מבטיח לה שלא יעשה לה כלום, אז היא מוכנה לקבל אותו. הלך, אמר לה, אני מבקש שתעלה לי את שמואל הנביא, יש לי לשאול אותו שאלה. יודעת על ידי כישוף, לא יודע מה לעשות, יש לה כערה עם מים, עם... אמרה לו בסדר, עשתה מה שעשתה, פתאום נבהלה. למה נבהלת? אומר לו, אמר לה, אתה אמרת לי שעלה לך אחד, עלו לי שניים. מי אלה השניים? יצא שזה שמואל ומשה רבנו. אומר לו שמואל לשאול, למה הרגזתני לעלות אותי? למה הרגזתני? אומרים את עושות, מה העניינים? למה זה נקרא הרגיז אותו? מה עשה לו? שמואל חשב שהגיע סוף העולם, ובסוף העולם הקדוש ברוך הוא עושה עוד חשבון עם האדם, אפילו אותם שמתו לפני הרבה שנים, עושה עוד חשבון. לכאורה לא מובן, לא מובן. עשית חשבון כשעליתי לפניך, נשמתי עלתה לפניך, עשית את החשבון, גהנם, גן עדן, הכל עשית. מה יש עוד פעם חשבון? זה בנק, כל שנה בסוף עושים חשבון. אומרים התוספות, זה נכון, כשנפטרת מן העולם, עשו את החשבון בדיוק מה אתה, מה מגיע לך, ושם הוליכו אותך. אבל ייתכן שפעם אמרת משהו, או עשית משהו, והבינו שהמעשה הזה, כן, מותר לעשותו, ועשו אותו, אפילו שאתה לא יודע בכלל, כן? אז תדע לך, כל מה שעשו כולם,
זה בעל חשבונך. וזהו הדין האחרון. פירושו של דבר, אין הכוונה שאם עזבת את העולם והלכת, גמרת את החשבון. גם אחרי המיטה יש פירות לכל מה שעשית. ואם... אז מה עשה שמואל? פחד מזה. הלך למשה רבנו, אמר לו, תעשה טובה, בדין של מעלה קוראים לי, תבוא איתי ותעיד עליי, שאני לא שיניתי מתורתך אפילו כי הוא זה. משה רבנו לא יודע מה שעשה שמואל, אבל בוא תעיד. כך אמרתי, כך אמרתי, כך אמרתי, שלא שיניתי מתורתך כי הוא זה. פחדתי, בדין של מעלה הבאתי איתי את משה רבנו. רבותיי, מבינים עכשיו מה זה אספרה מחול ארבון, אפילו שהלכת לעולמך, תלוי מה. אשריך אם עשית דבר טוב, כל הטובות שיהיו זה נזקפים לזכותך. וברמינן אם זה הפוך, המנוח, אני לא יכול לעמוד פה ולא רואה אותו פה, לא יכול. כמה תורה עשה במקום הזה? כמה בתי כנסיות נפתחו בגלל בית הכנסת הזה? כמה שיעורי תורה נפתחו בגלל המקום הזה? כל זה נזכב לזכותו. זה מה שעבר, בכל שכן, כל מה שיהיה מכאן והלאה, כל מה שזה משלו, זה משלו. תלמודי תורה, פה היו תלמודי תורה של מאות תלמידי בנים, בני תורה, של בנות. כל זה נזכב לזכותו. אם לדבר עוד במעלותיו חוץ מהדברים הגדולים שעשה בציבור, שהציבור כל מה שיצא מצאצאיו, מצאצאי צאצאיו, רבותיי, אם יש מאות בחורים ותלמודי תורה, כל מה שיעשו, כל מה שהמשפחות שהם יקימו, אם זה בזכותו, בסגל שהוא פתח את עמוד תורה, זה לזכותו. רבותיי, אתם, איזה בנק זה? איזה בנק? אבל רואים בו שהייתה מעלה יתרה בשערי תשובה. שער הראשון או תזיין. לא קורא את הכל, את החלק ה...
אמר שלמה המלך עליו השלום, חכם ירא ושר מרע. אדם שהוא חכם, הפשט הפסוק, הוא ירא, הוא פתע, הוא פוחד, ולכן שר מרע. בגלל הפחד שלו, שר מרע. באורו, הוא הופך את הפסוק. זה לא הוא הפך את הפסוק. מביא מדרש, שהמדרש ככה אומר. חכם, אף על פי שהוא שר מרע, מישהו חכם, אף על פי שהוא שר מרע, הוא ירא. לא בגלל שירא שר מרע, אלא אף על פי שהוא שר מרע, אפילו אחי הוא ירא אחרי זה. החכם, אף על פי שהוא שר מרע, בכל מאמצי כוחו, עושה את הכל, בכל המאמצים עושה. יירא, הוא עדיין מפחד ויזחל, אולי לא קילה חוקו, אולי עוד לא עשיתי את הכל. אולי עוד לא עשיתי את הכל. ולא נזהר כדעת מה לעשות. אולי יש פגמים במה שעשיתי, לא עשיתי איך שצריך לעשות. וכמוהו מעיקש דרכיים והוא עשיר. כל הדרכים שלו עיקשים, אבל לא עשיר, שמח. אף על פי שהוא עשיר, וכן אמרו רבותינו זל לברכה, אל תפרש חכם ירא ושר מרע, אלא חכם מביא תנחומה, זה מדרש. שר מרע והוא ירא. ועוד סוף הפסוק מוכיח עליו, הוא חסיל, מתעבר, הוא פותח. הוא חסיל, מתעבר, הוא פותח. אף על פי שהוא מתעבר, פותח. אז החכם, אפילו שהוא שר מרע, ירא. לא כתוב שם עשיר בוטח, הוא מתעקש, אלא אמר על מידת הכסיל שהיא בפרך מידת החכם. כי הכסיל מתעבר ומכל זאת בוטח שלא יקרהו עוון ונזק. הוא בעל הכעס עלול. רבותיי, כולם יודעים מה שנכתב במצילה? אה? כן? אדם שכל ימיו מידת השתיקה שלו, מעשיו, מעשים גדולים מה שעשה, בסדר, ירא ושר מרע. אף על פי שהוא שר מרע, הוא ירא. פירושו של דבר, מה זה שר מרע והוא ירא? אז הוא אומר, ירא, אולי לא עשיתי עד הסוף. כלומר, תפקידו של החכם, אם אתה באמת חכם, תדע לך, אפילו שעשית הרבה מעשים טובים, כן? אפילו עשית הרבה מעשים טובים, אם הגעת עד הסוף, זה אני לא יודע, ואתה גם כן יכול ברגע אחד ליפול מלמעלה למטה. לכן הוא ירא כל הזמן. הוא שר מרע והוא ירא, לשמור שלא יפול, שלא... אדם שיש לו הרבה כסף, מה הוא עושה? שם את זה בבית, גם זה בבית, עושה 20 מנעולים שלא יפסיד. אבל השני, שאין לו כלום, שפתוח. להפך, שאם יבוא מישהו רק לתת, היא לא לקחת ממני. אף על פי שמידת ענווה שהייתה בו, כמו שדיברו לפניי,
הייתה בו מידת ענווה גדולה. הרמב"ן מצווה את הבן שלו, תיזהר, תיזהר, שלא תבוא לידי כעס. אם תבוא, אם תעשה את המידה הזו שלא תכעס, אתה מגיע לידי הענווה. ואם אתה מגיע לענווה, אתה מגיע בזה עד הסוף. כל החיים שלך יהיו טובים אם יש בך מידת הענווה. מידת הענווה זה משהו... אבל שאדם יחשוב, אף על פי שעשיתי ועשיתי ועשיתי, לכתוב על עצמו נבזה, כשעולה לפני הקדוש ברוך הוא שקרן כשאמר את המילה הזאת. איך אפשר לשקר שני הקדוש ברוך הוא, אם לא שהרגיש את עצמו ככה, אם לא שהוא חי, שהוא לא גמר את כל מה שצריך לעשות. רבותיי, הדמות שלו שהייתה פה, רק רואים אותו, המראה שלו היה מספיק לעורר את הלבבות. מיום שאני מכיר אותו, על אברהם אבינו נאמר, אברהם אמר מעט ועשה הרבה. גם הוא היה במידה כזאת. מבטיח לך דבר קטן, מחר אתה לא שעשה פי עשר מה שהבטיח לך. מידות, ענווה, וענווה מהלב. מי מסכן יכול להגיד לקדוש ברוך הוא, אני ענב, אתה ענב? אתה ענב בבית, ענבים, ענבים באושים. אשריו מי שחי איתו, כמה שיוכל לדלות ממנו מידות טובות, יראת שמיים אמיתית. פחד מאי השלמת עניינים. צריך לקחת את הדמות שלו אצלנו כמה שנוכל לחזק את עצמנו יותר ויותר בתורה ביראת שמיים. אדם שבא אומר לך, עכשיו אני הולך לעולם, אבל תדע לך, לא עשיתי כלום, לא עשיתי כלום. לא מגיע לי שום דבר. פרשת השבוע, ויחי יעקב בארץ מצרים 17 שנה וכולי. ויקרבו ימי יעקב למות, ויקרא לבנו ליוסף, ויאמר לו, אם נא מצאתי חן בעיניך, ועשית עמדי חסד ואמת, אל תקברני במצרים. מוריי רבותיי, תשמעו טוב, יעקב אבינו, מי גידל את יוסף? מי אהב את יוסף? מי עשה לו קטונת פסים? מי זה היה בן זקונים של יעקב, שכל התורה של שם וער נתן לו? מי בנה אותך מהראש עד הרגליים? לא אני? אם נא מצאתי חן בעיניך. הבנתם לאן הוא הלך? לשר המשפטים המטופש של היום. זה אומר לו, תעשה חן בעיניך, תעשה טובה, תעשה טובה. זה יעקב אבינו. לא עשיתי איתך כלום. עשית עמדי חסד ואמת. כך צריך לבקש מבן כזה? מבן כזה ש-22 שנה הייתי אבל עליו? צריך להגיד לו, מצאתי חן בעיניך? רואים מה זה יעקב אבינו?
מה שעשיתי איתך, כלום. לא מבקש ממך, לא מבקש ממך, טוק, לא, תעשה, אמנם עשית חן בעיניך. ועשית עם עדי חסד, תדע לך, לא פלא פלאות. איך קנה האדם הזה את המידה הזאת? ריבונו של עולם, עשיתי הרבה לך. כלום לא עשיתי, עכשיו אני אומר, כלום, לא מגיע לי כלום. אם תעשה איתי משהו זה חסד. איך האדם מגיע לדרגות כאלה? אני לא באמת לא יודע. דרגות שקשה להגיע להן, קשה מאוד להגיע להן. אדם יכול לעשות הרבה מעשים טובים, הרבה מצוות, הרבה פרי פרי פרות, אבל להגיע למידה כזאת של מידות טובות, זה מידה טובה. לא קנאה, לא שנאה, לא תחרות. מי אני? מה חיי? אני עפר ואפר. כמו שאברהם אבינו עפר ואפר, גם אני. אני אומר לך, אני כל זמן שאני נזכר ממנו, די יכול שלא לעלות דמעות. איך עזבנו צדיק כזה? איך עזב אותנו והלך? רבותיי, ההספד, ההספד זה לא עליו, ההספד זה עלינו, ההספד זה יקרה דחיה. תלמד ממנו מה לעשות, תלמד, תלמד. לא סתם, קום לשפה ולחוץ. יעקב אבינו, פרשת ויגש, כשעלה למצרים וישלח את יהודה לפניו גושנה. בשביל מה שלח אותו לפניו גושנה? לך תפתח לי ישיבה, אני לא יכול לחיות במקום שאין ישיבה. זה היה מעשה של הצדיק שלנו גם כשל יעקב אבינו זה, יעקב אבינו. אני זוכר בהתחלה מה היה פה, זה קרוון כזה שהיה מתפללים. איך זכה להגדיל תורה? כמה חזנים יצאו מפה לבית הכנסת אחרת, נכון? תפתח לי ישיבה. לא יכול לחיות אני בלי ישיבה. על זה אמרו רבותינו, יעקב אבינו לא מת. יעקב זרעו איתו עלו. הקישו הוא לזרעו. מה זרעו בחיים? אף הוא בחיים. רבותיי, צריך לראות את התוצאה של כל צאצאיו, איך זכה אנחנו וצאצאינו וצאצאי צאצאינו. איך ידע לשמור על הבנים והמשפחה שלו, על הפיקדון שמסר לו הקדוש ברוך הוא בנים ובנות. צריכים לשמור על בנינו. אני אומר, כל פרט ופרט, לנתח אותו, אומר עוד דבר אחד. אני כבר לפני עשרות שנים הייתי קשור עם הרב שך, אם שמעתם את השם שלו.
מזמן שהקמנו את תנועת ש"ס, כן? לא בכנסת, בעירייה. הוא עזר לי הרבה, עזר הרבה. הייתי קשור איתו הרבה. פעם הייתי אצלו לפני ראש השנה. אמרתי לו, אני בדרך כלל בראש השנה נותן שיחה בישיבה. אולי תגיד לי משהו שאני אגיד. אמר לי, בראש השנה קוראים בתורה על אברהם אבינו, נכון? אגיד לך משהו. אברהם אבינו כתוב, כשהקדוש ברוך הוא ציווה אותו, לך אל אחד הערים ושאומר אליך, ולקחת את בנך את יחידך ותעקוד אותו והכל. תעשה כמו שאומר אליך. במדרש מביא שהשטן הפריע לו הרבה. הפריע לו הרבה. מכל מקום הוא לא... כל מה שהשטן הפריע לו בדרכים, כל מיני... הטענה האחרונה של השטן הייתה, אמר לו, תשמע, תדע לך, שאם אתה שוחד את בנך, אתה תקרא רוצח. אתה תקרא רוצח. אמר לו, אף על פי כן, אני הולך. שואל, מה פירוש? מה אתה אומר לי, אני רוצח? הקדוש ברוך הוא אמר לי את שחד אותה, אתה אומר שאני רוצח? אמר לו, תדע לך, זה הרב שך אומר לי, זה הרב שחידש והביא לי ראייה. אמר לו, תדע לך, ודאי, אם תעשה את זה בכוונה גדולה, רק משום מצוות הקדוש ברוך הוא, כן, אז אתה לא תקרא רוצח. אבל אם קצת תעשה, תראה, יגידו, אתה רואה, אתה רואה? אתה רואה מה זה אברהם? אפילו את הבן שלו, כן? אם אתה תעשה ככה, אתה תקרא רוצח. אם קצת היה לא לשם שמיים, קצת בשביל הכבוד שלך, קצת אפילו, כן? אתה נקרא רוצח. זה היה הפירוש שלו על המדרש הזה. אומר, אביא לך ראיה. באותו עמוד שהזכרתי מקודם, כתוב רב הונא, זה בגמרא חגיגא דף ג', רב הונא, כשהיה מגיע לפסוק הזה, היה בוכה. איזה פסוק? בשבת חזון, חזון ישעיהו. מי ביקש זאת מידכם רמוס חצריי? מי ביקש ממך לבוא לבית המקדש? מי ביקש ממך? אתה בא רומס את חצריי אתה. רב הונא היה בוכה. אתה ביקשת ממנו יראה כל זכורך שלוש פעמים בשנה, נכון? ובאתי. אתה אומר לי, כשבאתי, מי ביקש זאת מאתכם? רמוס חצריי. זה הגמרא. לכאורה הגמרא לא מובנת. רב הונא הבין שממנו אומרים לו, לך אומרים מי ביקש זאת חצריי? יש השעים. יש כאלה שבהם רק של לצלם, כמו המצלמה הזאת. לא, לא מי שהביאו אותה. אני אומר לך על הצלמה. אלה, מי ביקש אמרה? למה רב הונא אתה מבין שמדברים איתך? אומר רב הונא, אומר, זה ראיה למה שאמרתי לך. רב הונא הולך לראות, לקיים מצוות ראייה, כן? שלוש פעמים בשנה. אם אני אכוון קצת לא לשם שמיים, בשביל זה כתוב, יראה כל זכורך, יראה, יראה. תדע לך, אתה באת לראות, אבל גם רואים אותך. גם רואים אותך. אם כיוונת, למה עלית? אני רק לשם שמיים. הוא אמר לי לבוא, באתי.
אבל באתי לראות גם כן איך, איך הולך. מי ביקש ממכם לא לחסרי? קצת. פירושו בקצת הזה אתה מפסיד את הכל. אתה מפסיד את הכל. מסכן בן אדם שלא חושב ככה. לא חושב שהוא עלול להפסיד את הכל. יש עוד ראיה לדברים האלה. רבי אליעזר הגדול, הגמרא מסנהדרין, היה חולה. באו תלמידיו לבקר אותו. כל אחד אמר לו משהו לשמח אותו. כולם היו בוכים, רבי עקיבא היה איתם, היה משחק. למה אתה צוחק? הוא אומר, אני שמח שהוא חולה. למה אתה שמח? הוא אומר, אני חשבתי שאתה איבדת את עולמך, מעולם דבשך לא הדביש, ינך לא החמיץ, הכל הלך לך בהצלחה גדולה, כן? איבדת את עולמך. איך ייתכן שהקדוש ברוך הוא נותן לך את הכל, כן? וכנראה שהוא נותן לך את זה בעולם הזה, ואתה תפסיד את העולם הבא. אמר לו, מה, אני חשוד בעיניך שלא קיימתי את המצוות, שעשיתי עבירות, על מה? על מה הבית עולמי? אומר לו, למתנו רבנו, אין צדיק אשר יעשה טוב ולא יחטא. אז אתה בטח עשית, לא יודע מה עשית, בטח עשית משהו, אתה למתנו. אז חשבתי שבגלל זה איבדת את עולמך. אני אוסיף, המהרש"א שואל, למה אומר לו למתנו רבנו? זה פסוק, מה שהבאת, אין צדיק שיעשה טוב, למה אתה אומר למתנו רבנו? אומר, נכון, הפסוק כתוב, אין צדיק שיעשה טוב ולא יחטא, יעשה חטא גמור, אבל אתה למתנו שאפילו במצוות שאנחנו עושים, אם יש חסר משהו, אם חסר משהו, איך ייתכן שרבי עקיבא יאמר לו לרבי אליעזר הגדול, שבגלל שהיה חסר לך משהו, תאבד את עולמך, נכון? לא יודע אם הצדיק שהיה פה לא חשב ככה, ולכן רואה שהוא כלום, איבד את עולמו. מורי ורבותיי, הדברים הם גדולים, וכמה שנזכה להמשיך בדרכו, להרבות תורה, לגדל בנינו לתורה ועד שמיים, לעשות כמה שאפשר להוסיף, תבוא, רבותיי, תשימו לב, אם אני הבאתי חבר איתי, בוא תשמע שיעור, אני זוכה גם כן בשיעור שהוא זכה. לא רק אני שמעתי שיעור, אלא עוד אחד שמע, בגללי שמע שיעור. ואם הוא ימשיך בגלל זה, כל מה שימשיך זה הולך אליי. הבנק יכול להגיד לך מחר, תראה, כתוב בערבון מוגבל, אתה יודע מה זה? אם פשטתי רגל, אני לא חייב לך אפילו אגורה אחת. רבותיי, נשקיע בבנק שלמעלה, כן, שם אין, לא פושטים רגל, הכל נשאר. והשם יזכנו שבאמת כל מה שנעשה זה גם לזכותו, ושזכותו תגן עלינו, על כולנו, וגם על זרעו, שימשיך את דרכו הקדושה, ושנזכה במהרה לגאולה קרבה, במהרה בימינו, אמן ואמן.